שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם איך להתקין איך להתקין Backtrack. עושים New Virtual Machine, עושים Next, והתחלה זה יהיה לכם על מיקרוסופט ווינדוס, אתם עושים את זה על לינקוס, שזה יהיה על אבונטו. עושים Next, ופה אתם כותבים Backtrack 5. עושים Next, במקום 20.0 אתם עושים 8.0. זה כמה ג'יגה אתם יכולים לשים אפילו 100 אם יש לכם, אבל אני שמתי 8. עושים, לפני שאתם לוחצים Finish, אתם לוחצים על קרומזין ארווק, עושים על New CD DVD, Browns, Backtrack, Open. עושים אוק, אחרי זה Finish, מחכים, ונפעל. תחכו רגע, הבוט צריך לפעול. הנה, אתם עכשיו לוחצים על Backtrack טקסט הראשון, עושים Enter, מופיע לכם כזה דבר. אתם מחכים. והנה נפתח ה-Backtrack, עכשיו אתם צריכים לכתוב שנייה משהו. סטארקס, חכו. צריכים לחכות רק רגע, עכשיו אתם כותבים Start X, Enter, ויפעל לכם עכשיו ה-Backtrack 5. והנה עכשיו יש לכם את ה-Install Backtrack, שזה למחוק את ה-Backtrack, ויש לכם את האופציות, את כל הדברים. אוקיי. ביי.